החילוך הכבד וחתומות פניו. בעיירת רפאים על הרמה, חמור בודד טועה כי בטרם מלחמה, הקיץ שב למשלטיו הישנים. אבל פניך נערי נותרו שונים. היה לי נער מאוהב, אלי נער, צלול היה קולו, צלולות היו עיניו. זה נורא תלוי בבן אדם ובאישיות שלו ובמרחב ההתגוננויות הנפשיות שיש לו בפני דברים שקורים. רובנו בסך הכל, עם הזמן, גם כשאנחנו חווים חוויות, אנחנו בסך הכל מתחזקים ומתרגלים אליהם. ובעצם חלק מהחוסן הנפשי הוא התרגלות לחוויות שמלחיצות. רק כשאנחנו מתרגלים אליהם, אנחנו פחות מפחדים מהם. היה לי נער מאוהב, אלי נער, צלול היה קולו, צלולות היו עיניו. הקרב לדם ושוק קרב הוא אל השער, החילוך הכבד וחתומות פניו.